אז הנה, במילים כן, תפסיקי במילים, במילים כן. הנה, אתה רואה שאתה... אבל מה שאתה מדבר עליו, זה אי אפשר להציג אותו במילים. אבל זה לא מה שאנחנו דורים עכשיו. רגע, אמרת רגע, גם רגע תופס זמן, בגלל שהוא רגע. עצם זה שהוא רגע. הוא לא תופס זמן, הוא עצמו הזמן. הוא עצמו הזמן, סליחה. לא, זה לא תופס זמן. מה הוא תופס זמן? הוא עצמו הזמן. הוא תופס זמן ביחס למקום. אוקיי. אוקיי, עכשיו עוד פעם. הוא הזמן, הוא זמן, הוא לא תופס זמן. הוא עצמו הזמן, הוא לא תופס שום דבר, זה הוא. הוא לא תופס זמן, זה הוא. יש רק רגע אחד. אבל כל עוד יש רגע, דיברנו על זה. אני אסביר עוד פעם. כל עוד יש זמן, חייב להיות גם מקום. זה מה שאומרת ישר. בסדר, אז אם יש זמן, אז יש מקום, אז זה לא הכלום. תתרכזו עוד פעם. אני רציתי להגיד כזה דבר. בדימוי, בטקסט, הגענו לזה שנקודה אחת של זמן ונקודה אחת של מקום, זה אין זמן, אין מקום. וזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי... מה, למה זה לא נכון אמרנו? כי אם יש זמן, יש מקום, יש מקום, יש זמן. ולכן זה לא האחד המוחלט. באחד המוחלט זה לפני הזמן והמקום. לפני הזמן והמקום, כשאין כלום, כשאין שום זמן, כשאין שום מקום, לא שכח שתגיד יש רגע אחד של זמן, רגע נקודה אחת של מקום. אין דבר כזה. אם עדיין אתה מצליח להפריד בין זמן למקום, לשניים. זה אומר שאתה עדיין בתוך זמן ומקום. זה אומר שאתה עדיין בתוך זמן של זמן וזמן של מקום, מקום של מקום, מקום. זה אומר שיש מציאות, יש בתוך המקום רוחני למקום ולזמן, וזמן רוחני לזמן ולמקום. כאילו זה, אם אמרנו קודם, שיש דבר שתופס מקום פיזי, ויש דבר שתופס מקום רוחני. עכשיו דיברנו אותך על המקום שתופס המקום ביחס לזמן. על הזמן שתופס הזמן ביחס למקום. אמרנו קודם ככה, אמרנו, הספר הזה תופס מקום. אבל גם מחשבה תופסת מקום. עכשיו אנחנו עוד צעד אחד אחור, גם המקום תופס מקום ביחס לזמן. כי אם הייתה מציאות שיש בה רק מקום, אז היה יותר מקום. אם לא היה זמן. אם היה רק מקום, נניח שהיו בוראים אותך מראש המנגנון, שאין זמן, יש רק מקום. אז יש עוד יותר מקום. כאילו, ואם הוא עושים לך רק זמן, יש עוד יותר זמן. בתכלס, יש לך זמן ומקום. זה שתיים. אז אחד מוגבל על ידי השני. אז עכשיו כאילו עברנו למקום עוד יותר מופשט. זה תופס מקום. איך אתה יודע? כי אי אפשר לשים פה משהו אחר. מחשבה תופסת מקום? כמו ספר? לא. לא, יפה. אבל איך אני יודע? כי אי אפשר לחשוב על שתיים. כי אם אתה חושב על זה, אתה לא יכול לחשוב על משהו אחר, זאת אומרת שגם מחשבה תופסת מקום. מחשבה תופסת מקום, כי אתה לא יכול בו זמנית לחשוב על שתיים. הספר עצמו מחשבה. אבל גם המקום תופס מקום. כי הוא תופס את המקום של הזמן. זה כאילו, זה כבר מחוץ למקום. כבר אין מקום. אז זאת אומרת, תופס את המקום של הזמן. לפניו עוד אין לנו מקום. אני באתי להראות לכם שזה, גם זה עוד יש נפרדות. רציתי להראות שגם בנקודה אחת של זמן ושל מקום, גם זה יש נפרדות. כי זה לא מוחלט אחד. לגבי, אני יודע שנביא לפעמים את הקושי הזה ולהבין שמחשבה תופסת מקום, וספר תופס מקום הרבה יותר קל לי, בגלל שזה פיזי. אבל הספר עצמו, המשמעות שלו, היא במחשבה בכלל, היא לא... עכשיו תראה משהו יפה. מה אתה אומר? אתה אומר, אתה יודע, הספר הזה, שנראה לך שהוא תופס מקום ממשי, הוא בתכלס רק תופס לך מקום המחשבה. כי אם אתה... היית יכול לדמיין פה שני דברים, אז היית אומר שגם הספר לא תופס מקום. למה אתה חושב שהספר תופס פה מקום? כי במחשבה אתה לא יכול לחשוב על שני דברים בו זמנית. אם היית יכול לחשוב פה על ספר ועל עוד משהו, היית אומר הספר לא תופס מקום. אתה חושב שהספר תופס מקום, רק אתה לא יכול לחשוב על שני דברים. נכון? זאת אומרת שהחוויית מוגבלות המקום, זה בגלל שאתה לא מסוגל לראות פה שני דברים. אם היית מסוגל לראות פה גם זה וגם אוויר, זאת אומרת, זה לא תופס מקום, אפשר לשים פה כמה שרוצים. היית יכול להכניס לתוך הספר עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים, כי אתה יכול בראש לדמיין עוד דברים ועוד דברים ועוד דברים. כך שאתה לא יכול בראש להכניס 10 דברים לאותו מקום, כי המחשבה עצמה תופסת מקום. לכן אתה אומר, לא, הספר תופס מקום. אבל בוא נלך צעד אחד אחורה. מה הוא בעצם אמר? הוא אמר לך, אתה יודע, המוגבלות של המקום הזאת, חוויית המקום הזאת מוגבלת, בגלל שבמוח שלך יש הגבלת מקום של שתי מחשבות. אבל הגבלת המקום של שתי המחשבות היא בגלל הגבלת מקום עוד יותר מוקדמת. בגלל שיש מקום מעל המקום כאילו, בגלל שאתה לא מצליח להכיל את הדבר והיפוכו, לכן אתה לא מסוגל לחשוב שתי מחשבות, לכן אתה חושב שזה תופס מקום. כן, אבל זה אבל אפשר להגיד שזה חייב להיות ככה, במובן הזה שחייב,
בגלל שזה מהות הנפרדות, כי אם הייתי יכול לחשוב על נגיד כמה דברים באותו מקום, אז לא הייתה נפרדות. אני אומר שזה בעצם הנפרדות. אתה מציג את זה בתור בעיה. אני רק רציתי להראות שחוויית המקום הממשית היא נובעת מהגבלה. אז זה לא הגבלה. זה לא, הגבלה כאילו נשמע... זה לא משנה הגבלה. לא, זה לא הגבלה. תשים לב, מה אמרת? שהגבלה נשמע שלילי. אני מודה, אז קודם כל זה בעיניך, הדבר שני, הבעיה יותר גדולה, שבעיניך השלילי נשמע שלילי. זה רע מאוד, אבל מה חבר זה שזה רע מאוד? נסף, רגע, נסף, כן, כן. קודם כל אני מסכים מה שאתה אומר, אבל לא... אתה כאילו אומר, למה אתה שואל את זה ואומר שזה רע, ולמה אתה שואל את הרע? סתם, בעיקרון, ואתה אומר, למה אתה שואל ואומר שזה רע? נכון. ולמה אתה שואל את זה שזה רע? עכשיו... תן לו, תן לו שני. עכשיו, רציתי לשאול לגבי הזמן. אמרנו שכל דבר אנחנו נחטף על ידי זמן למקום. אז השאלה היא, מה חותך את הזמן? מה? מה חותך את הזמן? אתה בעצם שואל, מה גורם לרגע אחד להיות ככה ולרגע אחר להיות ככה? למה יש נפרדות? לא למה, מה חותך? זו אותו שאלה, זה בעצם איך נוצר הנפרדות. נו, זו אותו שאלה, אתה שואל בעצם מה מהות הנפרדות, איך יש הבדל בין הרגעים? כן, מה חותך אותה? אני אספר לך את זה עוד יותר. רכז? למה המלך רוצה לדבר? לא, רכז, אני אספר לך את זה עוד יותר. אני אספר לך את זה עוד יותר, תקשיב. רגע, תקשיב. מי יודע מה היה ברגע הראשון של הזמן? הכל. מה זאת אומרת הכל? לא, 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 תסתכלו שנייה, תחשבו בהיגיון. היגיון. ברגע הראשון של... אבל אני רוצה להסביר את השאלה עוד פעם. יש פה ספר? לא. יש מציאות? כן, יש זמן? זמן. עכשיו, אנחנו כרגע נמצאים בזמן מסוים. עכשיו, בזמן הזה יש כרגע ספר פה. למה הספר הזה פה? כי לפני כן היו סיבות אחרות שגרמו לספר הזה להיות פה. סיבה. ולפני כן היה עוד סיבה. כאילו הייתה עוד מציאות ועוד מציאות. מה היה בפריים הראשון של הסרט? זה מה שאני שואל. לא היה זמן. בפריים. מה? לא היה זמן ונוצר זמן. קודם כל זה לא יכול להיות. להגיד לא היה זמן, זה אומר שהיה פריים אחר של אין זמן. דבר שני זה לא נכון. דבר שני זה לא נכון, כי הזמן הוא עד אין סוף. בלופ, תרוץ אחורה, תראה את זה עד אין סוף. זה לא, מה זה לא היה זמן? איפה... מה זה לא היה זמן? היה נשני. היה כל מה שיהיה. היה את כל מה שיהיה, אז איך פתאום נהיה רק ספר? אז מה פירק אותו? להגיד את היה את כל מה שיהיה, זה בעצם להגיד אין זמן. זה בעצם להגיד הכל היה כאחד. אין פריים ראשון, זו שאלה מטעה. הפריים הראשון עכשיו. הפריים הראשון עכשיו? כן, והוא לא ראשון גם, אבל אין, זה... רגע, שנייה, אתה לא יכול להגיד הפריים הראשון עכשיו, כי יש לך זיכרון שהיה קודם. לא, אם אתה אומר מה היה בפריים הראשון, זאת אומרת שהיה משהו לפניו. מה השאלה? לא... מצד חוויית הזמן שלך, תנסה לחשוב אחורה, מה היה פעם בהתחלה? אין התחלה. תראה, תסתכל, מציאות. תמונת מציאות, סלייס. זה תוצאה של מה שהיה לפניו. זה תוצאה של מה שהיה לפניו. מה הראשון שהוביל לתוצאה הזאת? רגע, קודם כל זה לא מחייב. מי אמר שזה מחייב? מצד החוויה. מצד החוויה, אוקיי. מצד זה שזה מחייב? אוקיי. מה השאלה? מה הראשון? שאלה מטעה. מה הראשון? ומה לדעתך? רגע, שנייה, רגע, שנייה. תחשבו איזה ביגון. אז מה היה בנקוד... לא בקטע של נקודת התחלה. טוב, אז מה לפני... אז רגע. אז השאלה היא כזאת, תראו, אם אין התחלה לזמן, כאילו, אז מה דוחף פה את האירועים, זאת אומרת? כאילו, כי אתה צריך איזה משהו שדוחף אותו, כאילו, אתה אומר, לא, זה לא התחיל. אם הסרט לא התחיל, איך אתה משדר אותו? לא יודעת, הוא משודר כל הזמן, הוא אינסופי. איך הוא משודר? מה זה? אז זה כמו שאלה... הוא משודר כל... לא, אתה אמרת אותו דבר, הוא משודר כל הזמן, נכון, אני מחבר אותו לשלך. כן, אני... הוא כל הזמן משודר. הוא כל הזמן משודר. לא התחילו, רגע, לא. אבל אם הוא תמיד היה משודר, אז למה דווקא עכשיו משודר זה ולא משהו אחר? אתה משודר. לא, זה למה... לא, למה כרגע הצורה הזאת? לא, זו אותו שאלה. אז התשובה על זה כמובן, שגם היא כתובה בספר, נכון? ברור. לא, אבל אני אסביר לכם, שנייה, בעיקרון תחשבו. מפה נכנסים לנושא של יקומים מקבילים, אבל אני אסביר לכם מה זה אומר. בעיקרון, אתה יודע מה היה ברגע הראשון של הזמן? ומה היה בשלושה רגעים לפניו, ומה היה ברגע האינסופי, מה שאתה רוצה, באיזה רגע שאתה רוצה, היה בו את מה שיש עכשיו ואת מה שיש בכל הרגעים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? חכה רגע. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כרגע יש מציאות בצורה מסוימת?
מחר תהיה צורה אחרת? על פני אינסוף זמן יהיה צריך כל האפשרויות? אינסוף זמן, אינסוף זמן, בסוף יהיה את האפשרות הזאת. באינסוף זמן, בסוף יהיה מתישהו, אוקיי? קח את כל האפשרויות האפשריות, ותדמיין שכולם קיימות כרגע. אתה רואה את הספר פה? אתה רואה את הספר פה? לא פה? אוקיי, יפה. אתה רואה אותו פה? עכשיו, מסתכל. דמיין שכל האפשרויות קיימות באותו רגע, באותו רגע. אבל גם באותו מקום. מה זאת אומרת באותו מקום? כמובן, תלביש את הכל בבת אחת. ככה, אתה רואה מה שיש שם? עכשיו, דוגמה, אתה רואה פה משהו? אתה רואה פה משהו? דמיין את כל הדברים שיכולים להיות פה. מה יכול להיות פה? הכל בעיקרון. אתה יכול לשים פה מטוס, פיל, מה שאתה רוצה, נכון? פרה. מה שאתה, פרה. חייזר בצורת מידה, מה שאתה רוצה. יפה, עכשיו, תבין, עכשיו, תבין משהו. בכל מקום, בכל זמן יש את הכל. כרגע בנקודה הזאת, בציר הזה של הזמן, יש את סך כל הדברים. התודעה של הבן אדם חובה רק צורה אחת. אתה בכל רגע חובה צורה אחרת, אבל מצד האמת, כרגע פה, בזמן ובמקום הזה, יש את סך כל האפשרויות. סבב, אבל למה? עכשיו, רגע, שנייה. רגע, חכה, חכה. זה סוד הנפרדות, אתה חושב. חכה, עכשיו, השאלה נשאלת היא, למה אני חווה דווקא את זה? אז למה, אם כרגע פה בחדר יש ג'ונגל וספארי וזה מה שאתה רוצה חלל, אז למה אני רואה פה דווקא את זה? אז רגע, שנייה. אז קודם כל, תדע לך שמצד האמת, כרגע פה במקום הזה, יש גם אחד בדיוק כמוך שרואה את הג'ונגל. גם זאת אפשרות. כרגע יש אחד אחר שרואה את זה, אתה יודע למה אתה רואה את זה? מה אתה שואל, למה אני רואה את זה ולא את זה? שוב, אתה כרגע רואה גם את זה וגם את זה. אני אומר, אני לא רואה, לא, אבל אתה רואה, אז תראה, אני אומר לך, אתה רואה גם את זה וגם את זה. ובכל זאת, למה זה? עכשיו, לא, אלא, אתה קודם כל הבנת. כי אתה אחת מהאופציות, מה זה בכל זאת? לא, אבל לא דווקא האופציה הזאת. לא, כי יש גם את האופציה שיות. לא דווקא. אתה כרגע, בן אומר, למה אני רואה רק את זה? תשובה, אתה לא רואה רק את זה. וכרגע רואה גם את השני. אתה אומר, אבל למה אני לא מרגיש את זה שאני רואה גם את השני? תשובה, אתה כרגע גם מרגיש את השני. אתה אחד... אתה לא חווה את זה? אז תשאל, אז למה אני לא חווה את זה? תשובה, אתה כרגע גם חווה את זה. אבל אני לא חווה את זה. למה, אבל למה? שוב, אתה כרגע גם ההפך. אבל תתרכזו משהו מעניין, אני עושה הוא פשוט. מהצד שיש שתיים, אתה אף פעם לא תסיים את הלופ של הלמה. באתי מה זה. של הלמה. של הלמה זה ככה ולא אחרת. כי כל הסבר שלא תיתן, ולמה הוא עצמו קיים? אתה יודע למה אתה רואה את זה ולא אחרת? כי סיבה כלשהי. רגע, ולמה זה ככה ולא אחרת? אין לזה סוף ללופ. אבל, ולכן אנשים מתעשים לשאול. אבל אם תנסה להבין מה זה זמן, מה זה מקום, ותבין שזה אחד בסוף, אז זה אומר שבכל זמן, בכל מקום, יש את הכל. כי אם כל העולם כולו נמצא בשום מקום, אם כל העולם כולו, תסתכלו, אם כל החדר הזה נמצא בתוך נקודה אחת, אז איפה שאתה נמצא, איפה שאני נמצא, תכלס. נכון? אם מה שיקרה מחר, למה שקרה אתמול, קורה באותו רגע, אז לא צריך לשאול למה זה קרה אתמול, למה זה קורה מחר, זה קורה שניהם באותו רגע, רק אתה נדמה לך שזה קרה. אוקיי. עכשיו, כשאתה מדמה...